בוקר טוב. בשמחה ובהתרגשות רבה אני מתכבדת לפתוח את כנס מיטל השני לתקשוב בהוראה אקדמית. מיטל הן ראשי תיבות של מרכז ידע בין מוסדי לטכנולוגיות למידה. שמי גילה קורץ ואני מהמרכז ללמידה מתוקשבת של האוניברסיטה המארחת את הכנס, אוניברסיטת בר אילן. אנחנו מבקשים להודות לכל אחד ואחד מכם שבא לכאן להשתתף בכנס. אנחנו אומרים בוקר טוב לאנשים כאן באולם. אנחנו אומרים גם בוקר טוב לאנשים שנמצאים באולם סמוך, שצופים בשידור באמצעות טלוויזיה במעגל סגור. היינו רוצים אתכם כאן, אבל לצערנו זה האולם הגדול ביותר שיש לנו, והביקוש הרב ששימח אותנו, אבל גרם לנו שהיינו צריכים למצוא פתרון, אנחנו מתנצלים. וגם בוקר טוב לאלה שצופים בנו באמצעות האינטרנט. הכנס עובר, מעבירים אותו בשידור חי באמצעות האינטרנט. אז בוקר טוב לכולם. בעזרתכם ולמען כולנו הכנו יום ארוך וגדוש, ואנחנו מקווים שציפיותיכם יתממשו מהיום הזה, לפחות בחלקם. אני מתכבדת להזמין את פרופסור דוב תאני, מנהל המרכז ללמידה מתוקשבת באוניברסיטת בר אילן, לומר דברי ברכה. תודה גילה. מכובדיי ראשי המוסדות האקדמיים, קהל יקר, ברוכים הבאים לבר אילן וברוכים הבאים לכנס מיטל. אנחנו תכננו, קיווינו, שנוכל להשתתף בשמחה של אילן רמון, זיכרונו לברכה, כחלק מהשמחה כאן של הכנס. איש חלל, גם בחייו וגם במותו. אדם אוהב בריות, יהודי גאה, ישראלי גאה וכל כך צנוע. מעבר לחלל הוא גם חלם להיות איש חינוך כמונו. ואני הייתי מבקש להרכין ראש לדקה של דומייה לזכרו של אילן רמון. תודה רבה. ובמעבר, כמו שלצערנו אנחנו רגילים, במעבר חד לכנס. אז שוב, ברוכים הבאים. אני כבר שנה שלישית בוועדת ההיגוי של מיטל, ופשוט מרגש לראות את כולכם כאן. מחמם את הלב לראות את התנופה של האקדמיה בשנים האחרונות, את התאוצה ותעוזה שאתם כאן מסמלים. לפני בערך שנה פרופסור יוסי שורון, שאז היה סגן הרקטור, ואני נעננו לארח כאן את הכנס בזכות, אני חושב, בזכות רבה של ההיענות העצומה של המרצים כאן בבר אילן, הן כיחידים והן כמחלקות שלמות, כמו המחלקה לאנגלית ומוזיקה וכולי. וזה ממש מרגש לראות שוב את הנוכחות כאן. ואני חושב שאני מדבר בשם כל עמיתי ראשי המרכזים בכל המוסדות. אנחנו חייבים לכם, באמת, החלוץ שלפני המחנה, וגם לראשי כל המוסדות שיושבים כאן, שנתנו לנו את התמיכה, אז בשם כולנו, כל עמיתי וכולכם, אני מקווה, אנחנו באמת מודים גם לות"ת, גם לראשי ות"ת וגם לראשי המוסדות. בזכותכם ולשירותכם אנחנו כאן היום. אני מקווה שזה כאן רץ. יש לכולכם שעוסקים בכל השנה, למשך כל השנה במלאכה, תודה גדולה, אבל גם לאלו שעסקו בחודשים האחרונים, ואני חושב שגם בלילות האחרונים במיוחד, למהלך תקין של הכנס, אני רוצה להודות באמת לכל אחד ואחד מהם. שמתי לב אגב שמישהו השכין גם את השם שלי שם, וזה נו נו נו, אבל באמת תודה. בכל אופן, לשניים אני חייב להודות במיוחד.
לאלו שנטלו את כובד האחריות. המון המון עסקו באמת במלאכה ותודה. אבל לשניים אני רק רוצה לציין ברשותכם, דוקטור גילה קורץ היא יו"ר התוכנית, וגברת כוכי בראל, שנייה אחת, וגברת כוכי בראל שהיא יו"ר הארגון. אם אתם מוכנים רק לבוא ולקבל בזריזות שי קטן בשם כולכם, זה למפרע, ואני מקווה ואני יודע שזה יישא את התוצאות במשך היום. אז תודה רבה. הלחץ הזה הורג אותי. לאט לאט. אבל עכשיו ממש שלוש נקודות ממש קצרצרות לגבי הכנס. דווקא שלוש נקודות שהן עוברות, אני חושב, במהלך כל ההרצאות, אבל הן כאילו מובנות מאליהם לכם, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להזכיר מדי פעם את השלוש נקודות האלה לכולם, לאנשים שלא יושבים כאן. האחת, מאחורי, בוא נגיד ככה, אנחנו לא, כבר לא מתעסקים האם לתקשב. הכנס הזה בא לענות איך לתקשב. וזאת מפני סיבה מאוד פשוטה. הטכנולוגיה, וברשותכם כאן אני אעצור כאן את התודות, הטכנולוגיה נמצאת כאן סביבנו ובראשנו. הטכנולוגיה, אנחנו נתקלים בה, הסטודנטים שלנו, המרצים שלנו, נתקלים בכל מקום. והם כבר בציפיות בראש שלנו, ובראש של הסטודנטים שלנו. ולחלקכם בטח קשה לראות, אבל אפרופו ציפיות, אני רק אקריא את זה. There aren't any icons to click. It's a chalkboard. זה כמובן לא בבית ספרנו, אבל יש עדיין, ואנחנו חייבים להבין שאי אפשר להמשיך ככה. הנקודה, וזה מובן מאליו לכולם. והנקודה השנייה שמובנת מאליה לכל היושבים כאן, זה שמאחורי הטכנולוגיה יש אנשים בשביל הטמעה, בשביל שימוש. צריכים להתחשב באנשים, זה אומר אגב, ואנחנו צריכים להזכיר את זה מדי פעם לאותם אנשים שבהם אנחנו תלויים, שצריך לתמרץ את המפתחים, שצריך לתת מוטיבציה גם למרצים וגם לסטודנטים. אנחנו צריכים להזכיר את הדברים האלה. ונקודה שלישית, קצת יותר מסובכת, כדי לנצל את הטכנולוגיה ללמידה, צריך לצאת מנקודות מבט חדשות. אי אפשר שלא להתנתק מהקיבעון של העולם הישן. ועוד פעם רק, וזה האחרון. יש כאן מורה שהיא מכירה היטב את הקוסם מארץ עוץ, ויש לה תלמיד חדש. והיא אומרת, class, I'd like you to welcome to our class a new foreign exchange student. Who would like to come up here and help us find Oz? המגמה של לתרגם כל דבר במונחים שאנחנו כבר יודעים, היא תעכב את הניצול האופטימלי, את המרבי של הטכנולוגיה. מי אמר שבכלל קורסים מתוקשבים צריכים להתחיל בשבוע הראשון של הסמסטר ולהסתיים בשבוע האחרון של הסמסטר? ומי בכלל אמר סמסטר? אנחנו חייבים לצאת כדי להבין מה אפשר לעשות עם טכנולוגיה באוניברסיטה, חייבים לצאת, לשנות תהליכים, לשנות דרכי למידה, כדי באמת לנצל את המקסימום. ואולי רק ברשותך, גילה, עוד נקודה אחת, נקודה רביעית שלפעמים מדברים עליה, שהאינטרנט מטשטש את הגבולות של המוסד או הארגון וגם של המוסד האקדמי. פרופסור עזי ברק ידבר, אני מקווה, הרבה על הנושא של שיתוף פעולה בין מוסדות. אני מקווה מאוד שבכנס הבא אנחנו גם נתחיל לדבר על שיתוף פעולה מעבר לכותלי האוניברסיטה, לבתי ספר תיכוניים, לקהילה וגם לתפוצות. לצאת, האי-לרנינג יאפשר לנו לצאת ולהגיע הרבה יותר חזק, הרבה יותר מהר ממה שעד עכשיו. אז אני מקווה, אגב, שאני מדבר על שיתוף פעולה, לאו דווקא עם חייזרים מהסוג הזה, למרות שמי, ואני מאוד ממליץ, מי שנשאר עד לסוף היום, תהיה הרצאה מצוינת של העתידן,
פסיק, ואולי הוא ידבר גם על שיתופי פעולה מהסוג הזה. אבל אני רוצה באמת לבקש מכם להקשיב היטב להרצאות שלכם, דבריכם עצמכם, ולראות שהדברים האלו באמת שם, אבל לפעמים צריכים להביא אותם, להציף אותם כדי שאנשים אחרים יראו. אני מאחל לכולם שבאמת תהנו מהכנס, ואנחנו עם התגיות הכחולות האלו כאן מסתובבים לשירותכם. אל תעססו לבקש עזרה, כל מה שאתם צריכים, אנחנו כאן. אז תודה רבה, ואני מאוד שמח להזמין את נשיא האוניברסיטה לשאת דברי ברכה. הוא לא אפשר להגיד סתם נשיא, אלא איש בעל חזון, כי אני רוצה לומר לכם, דיברנו כבר על חזון, שהרבה לפני שאנחנו התחלנו לשחק עם e-learning, פרופסור משה קווה ידע שאפשר ודחף שאפשר לקחת את הטכנולוגיות האלה, עוד לפני שאני הבנתי אותם, אפשר לקחת אותם ולנצל אותם להפיץ מחקר וחינוך יהודי על עם ישראל, על ארץ ישראל, לתפוצות, הרבה הרבה לפני שאנחנו התחלנו עם המאמץ. אז אני מאוד שמח לבקש מפרופסור משה קווה לברך אותנו. תודה רבה דוב, רקטור אוניברסיטה, פרופסור ישורון, יושב ראש ות"ת, בתפר, פרופסור גרוסמן, רקטורים, נשיאים, פרופסורים, סטודנטים. האמת שאפשר לומר, כנס מסוג זה באוניברסיטה הוא דבר מרתק. אין מקום יותר שמרני מצד אחד מאשר אוניברסיטה, ודווקא באוניברסיטה, שהיא מרכז הלמידה, מערכת כנס, שיכול להיות שהוא משנה את כל דרכי החשיבה הקונבנציונליים של למידה. שמעתי את מה שדוב אמר, עם החוש ההומור המיוחד, אני רק אוסיף בדיחה מקומית, ברוך השם, יש לי 5 נכדים, וכולם מתקתקים עם המחשבים, ויום אחד אשתי הייתה צריכה להיות בייביסיטר על אחד מהם, אז הנכד מוציא, מכניס, והיא מסתכלת בפלא איך הדבר הזה עובד, ואומר לה, סבתא עכשיו תסיעת. היא אומרת, אני לא כל כך מתמצאת, ואני לא יודעת איך לעשות את זה. אז הוא אומר לה, תגידי סבתא דורית, בגן שלכם לא היה מחשב. לכן זה הבדלי דור של חשיבה. והבעיה היא שהדור הקודם מחנך את הדור הבא, ונגד זה דוב אין איזשהו פתרון. והדור הקודם תקוע עם קונספטים, עם חשיבות. וזה מעבר מאוד מאוד קשה. אחותי שהיא בבית ספר לחינוך באוניברסיטה הזאת, לפני 20 שנה פיתחה שיטה בעזרת המחשב לעזור במתמטיקה באינטגרציה. היא אמרה לי, התנגדות עצומה של המורים. התלמידים התלהבו מזה. המורים כולם אמרו, זה לא יעבוד וכו', ומצאו 1,000 סיבות למה לא להשתמש עם זה. אני רק רוצה לומר, אולי קראנו בפרשת השבוע לפני כמה זמן את המומנט ההיסטורי של עם ישראל שהוא קיבל תורה, וכתוב שהעם ראה את הקולות. יכול להיות שזה היה אינטרנט, רק שזה לקח 3,500 שנה כנראה לפתח את זה. מעל במה הזאת אני רק אומר, כמעט כל דבר תקוע. היהדות תקועה. מערכת העברת ערכים תקועה, מערכת הלמידה תקועה, והיא תקועה לא בכוונה, מין שמרנות מסוימת. ולהוציא את זה מקיפאון צריך יותר מממשלת אחדות, זה צריך איזושהי פריצת דרך של הדורות הצעירים. אין לי ספק שהמרצים שהתקבלו באוניברסיטאות בעוד מספר שנים, באים עם מערכת הרבה יותר נגישה וקלה לשינויים מאשר אלה שעומדים לפני פרישה באוניברסיטה. אני רק רוצה לומר שהעיקרון הוא לחבב למידה. היתר זה כלים, היתר זה כלים. מה שאפשר לעשות עם מחשב ולחבב, אני רואה את הילדים הצעירים, אני רואה גם את הסטודנטים שלומדים, וזה פשוט מרתק. הגיאוגרפיה נעלמת לגמרי. כשאנחנו התחלנו פה עם הרעיון שדוב הזכיר, קורסים, אוניברסיטת בר אילן, כל קורס, יש לנו קורסי יסוד ביהדות, ואפשר לעשות דברים מרתקים.
הרי במקום לקחת מרצה, שכל אחד ילמד על 10 שנים בהיסטוריה, והם לוקחים את זה מזוויות שונות, עם גישות שונות, והכל בא בקורס אחד, ואתה יכול לשלוף ולהשוות, זה פשוט, זה מרתק בכל צורה שהיא. לימוד היסטוריה, לימוד גיאוגרפיה, לימוד יהדות, השוואות וכן הלאה. זה עולם שאין לו גבולות בעצם. אז קודם כל צריכים את ההתלהבות הזאת, מעבר לאינסופיות פה של האפשרות, את ההתלהבות הזאת להעביר. צריך להעביר את זה למערכת המורים, צריכים להעביר את זה למערכת התלמידים. וזה תהליך שהוא לוקח את הזמן שלו. אני חושב שבסיכומו של דבר, כל מי שנתקל בקטע נהיה מכור לדבר הזה, וזה ברור. אני כנשיא פשוט לא ניגש למכשיר, כי אני יודע, אני גמור לגמרי. אני מגיע הביתה, אני רוצה לשלוף כמה אינפורמציות, אני כבר במקרה נתקלתי במשהו, וזה מסקרן. לכן זה מרתק. אז המסר הראשון של הכנס צריך להיות, רבותיי, אנחנו בפני מהפכה מרתקת של גירויים של למידה. וזה צריך לעבור דרך בתי ספר לחינוך בכל אוניברסיטה ואוניברסיטה. לחנך שזה קודם כל דבר יפה, קודם כל דבר לא מפחיד. לכן אני אומר שכרגע דוב נתן לי את המספרים באוניברסיטה שלנו למשל. אז באמת זה מעניין שאחרי זמן כל כך קצר שנכנסנו לתוך הסיפור הזה, כבר יש לנו מאות מאות קורסים באוניברסיטה, ואם יש לנו סך הכל של קרוב ל-8,000 רישומים בשני סמסטרים, שזה רק מתחיל, אין לי צל של ספק, כנס כזה בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, זה יהיה נחלת הכל. נחלת הכל, ואני חושב שמרצה, ויושבים פה הרקטורים, שאחד התנאים כנראה כדי לעלות בדרגה באוניברסיטה, יהיה איך מורה באוניברסיטה בכלל משתמש בכלי הזה. וזה צריך, ולא יעלה על הדעת שבעוד 5-10 שנים יתקבל מורה לאוניברסיטה, שהכלי הזה הוא לא כמו עיפרון, או כמו עת, מה שהיה פעם, שזה לחם חוקו של כל אחד. אני רק רוצה לשבח, בכל אופן, כמה אנשים. ות"ת נתנה לזה כתף. ואני רוצה לומר, נתנה לאוניברסיטות את הדחף הראשוני. האוניברסיטאות לקחו את זה, ונראה לי שעצם העובדה שכל האוניברסיטאות, דרך הרקטורים שלהם, דרך כל הנציגים שלהם, מיוצגים פה, זה מראה שזה תפס, כן? זה שיש אוניברסיטאות היום שיותר מובילות, פחות מובילות, זה רק עניין של זמן, כולם ייכנסו לזה. אין לי צל של ספק שגם המכללות תיכנס לה לזה, משום שזה כלי. היום אם אני אשאל איזה בית ספר לא משתמשים בעיפרון או בספר, זאת שאלה מגוחכת. אותה שאלה בעצם תהיה על הפרק בעתיד הקרוב ביותר. אני שוב מעודד את כל האוניברסיטאות, מעודד את ות"ת, שבעצם חרתה את הדגל של הנגישות. ופה הקטע של נגישות, של הקטנת פערים בחברה, בוא לא גם את זה מסר שחשוב שיצא מהכנס. הרי מאשימים את האוניברסיטאות שבעצם מעמיקות את הפערים, משום שכאן באים כל החכמים וכל הטיפשים נשארים בחוץ וכו' וכו'. חלק מזה נכון, חלק מזה לא נכון. לכן המחשב הוא בעצם מגיע לכל בית, וזה צריך להיות דבר שהמדינה צריכה לדאוג, שכל ילד בישראל, כל אחד שרוצה ללמוד וצריך שילמד, שיהיה לו את הנגישות לדבר הזה. לכן הנגישות להשכלה, אין כלי יותר חשוב מאשר עידוד של הדבר הזה. אין ספק שיש הרבה שאלות, ומי שלא רוצה ימצא הרבה פתרונות והרבה סיבות למה לא לעשות. איך נבחנים ואיך לא נבחנים, אני משוכנע שהדברים האלה נכנסו כבר, ויש כבר מכניזם כזה ואחר. אני רק רוצה לסיים בשתי אנקדוטות שהייתי שותף להם ומאוד התרגשתי. אחד מהם הייתי בקליפורניה, והזמין אותי לבית ספר לרפואה שם. ואני חשבתי, רופאים באינטרנט, אני יכול להבין הכל. אבל ניתוחים, אינטרנט, אף אחד לא ירצה להתנתח בדרך כזאת. וישבו צוות של רופאים, עשו ניתוח, והיו בשש אוניברסיטאות מובילות בארצות הברית, כן? עם אוזניות, תיקח את האזמל, תרים את היד, תעשה כך. זה היה כמעט ניתוח סימולטני, שזה הייתה חוויה שלקח לי זמן להתגבר עליה, על העמקות שבה. יתרה מזאת, אותה קליפורניה שהיא מובילה בתחום הרפואה הספציפית, יש לה חלק מהתואר ברפואה, כן? ילך דרך ה-e-learning.
ואני שאלתי, ויהיה מישהו שירצה להתנתח אצלם? אז הם אמרו, אלה יהיו האליטות שבאליטות. אנחנו פותחים את הרופאים הטובים ביותר להיכנס לתוכנית. אז תתארו לכם לאן זה חדר, שזה בהחלט דבר בלתי אפשרי לתפוס. החוויה השנייה שעברתי, זה גם היה כאן באוניברסיטה, עשינו תוכנית של למידה מרחוק עם אוניברסיטת דיוק בנושא של חפירות. אז תראו לכם, ירושלים נראית מקום מסוכן אי שם. אני רק מקווה שהאי-לרנינג לא יפתור את היהודים בארצות הברית, שלא צריך לעלות לארץ, פותחים את האי-לרנינג והכל בסדר. גם זה אולי חלק שיגיע. ישבו סטודנטים כאן בירושלים, חפרו. ומצאו דברים מרתקים, ישבו סטודנטים בדיוק, ועברו את חוויית החפירה והממצא בצורה מרגשת ביותר. אז אין ספק שהמרחקים הגיאוגרפיים נעלמים, הקירוב לבבות מתחיל להיות מושלם, והקרע או הנתק שיש בינינו, בין יהדות התפוצות, יכול לקבל מימד חדש. אם אנחנו נעשה קשר בין האוניברסיטאות שלנו ובין הסטודנטים היהודים שנמצאים בחוץ לארץ על ידי מערכת משותפת, אין ספק שכולנו נהנה. אין לי רק לחזק את כל העוסקים במלאכה, פנייה לכל הרקטורים, תעשו את זה כדגל בכל אוניברסיטה, אין לי צל של ספק שדורות דורות של תלמידים ייהנו בזה, עלו והצליחו. תודה רבה לפרופסור משה קווה. לפני שאני קוראת לפרופסור עזי ברק, בקשה אחת קטנה, ואני רוצה לומר גם תודה. בקשה קטנה, סלולרים. אנא, השתיקו, לא נעים לשמוע. ותודה אחת קטנה שאני רוצה להגיד, באמת, הרבה אנשים עזרו, אבל אני רוצה להודות לחברתי דוקטור סיגל שר, שעזרה ועמלה קשות על ארגון הכנס. אני מזמינה את פרופסור עזי ברק, שידבר על שיתופיות בלמידה מתוקשבת. בוקר טוב. אני רוצה להודות לאנשים הטובים שעבדו קשה מאוד כדי ודאגו שהכנס הזה יצא לפועל. יושב ראש הכנס פרופסור דוב תאני, ראש ועדת התוכנית דוקטור גילה קורץ, ראש ועדת הארגון גברת כוכי בראל. אני רוצה גם להודות לחבריי בוועדת ההיגוי של מיטל, מר אהוד אור, יועץ ועדת התקשוב של בטאט, דוקטור תמי אלמוג מאוניברסיטת חיפה, פרופסור אמנואל גרינגרד ממכללת שנקר, גברת עדנה יפה מהאוניברסיטה הפתוחה, מר אבי כהן, מנכ"ל מחב"א, פרופסור שי לין מהטכניון, דוקטור רפי נחמיאס מאוניברסיטת תל אביב, דוקטור דוד פונדק ממכללת אורט בראודה, פרופסור רפי רום, יושב ראש מחב"א, פרופסור מרדכי שחר מאוניברסיטת בן גוריון, ופרופסור דוב תאני מאוניברסיטת בר אילן. אני רוצה גם להביע תודה חמה לפרופסור נחמיה לב ציון, שלדאבוני הוא לא נמצא כאן הבוקר, יושב ראש ות"ת היוצא, אשר תמך רבות בתקשוב ההוראה האקדמית. תודה גם לפרופסור שלמה גרוסמן, יושב ראש ות"ת הנכנס, המגלה עניין בנושא ומבטיח לתמוך גם הוא במערכת המתקדמת שהקמנו. אני מודה גם לפרופסור חזי ישורון, שכרגע נמצא בחו"ל, יושב ראש ועדת התקשוב של ות"ת. תודה חמה לחברי קבוצות העבודה של מיטל, אשר נפגשות בקביעות ומקדמות במרץ עניינים חשובים לכולנו, מאיתור ורכישה של טכנולוגיות חדישות ועד להתמודדות עם סוגיות משפטיות ואתיות, מחיפוש והגדרה של סביבת למידה חליפית ועד לזיהוי והתייחסות לבעיות פדגוגיות מאתגרות. ולבסוף, הנה. תודה ענקית מיוחדת לדוקטור סיגל שר, מנהלת מיטל, שמחזיקה את מיטל על הרגליים, מעורבת בכל דבר, גורמת לזה שהרעיונות הטובים יצאו אל הפועל. בכנס השנתי הראשון של מיטל, שהתקיים בשנה שעברה בטכניון, הבאתי נתונים בדבר מספר הקורסים המתוקשבים בכל המוסדות השונים, החברים מיטל, מספרי סטודנטים הלוקחים בהם חלק. אני לא אעלה אתכם השנה בטבלאות גדושות כמו שהיו בשנה שעברה, אני רק רוצה לומר שהשורה התחתונה היא שבשנת הלימודים תשס"ג מדובר למעלה מ-3,000 קורסים מתוקשבים ועשרות אלפי סטודנטים שלומדים בקורסים האלה, והמספר הולך ועולה מסמסטר לסמסטר. אני רוצה לדבר היום על הנושא המיוחד, שאולי הוא הדגש שאנחנו נותנים לכנס השנה, והוא הנושא של
שיתופיות בלמידה האקדמית המתוקשבת. רשת האינטרנט פתחה בפנינו אפשרויות רבות, כאלה שלא הכרנו ואפילו לא דמיינו קודם לכן. אחת מהאפשרויות הגנוזות ברשת והפוטנציאל האדיר של שיתוף פעולה בין אנשים, כמו גם בין קבוצות וארגונים. בהבדל מהותי מהתכונה המובנת מאליה של תקשורת בין משתמשים ברשת, יעילה ככל שתהיה, הרי שהשיתופיות המתאפשרת באינטרנט פותחת אפיקים שלא רק שלא הכרנו עד כה, אלא שעשויים להוות בסיס לקפיצת מדרגה של ממש בכל הקשור לאקדמיה ולמדע. מיטל, ביותה ארגון על המחבר את מוסדות ההשכלה הגבוהה בישראל, לא רק ששמה לה למטרה לעודד ולטפח את השיתופיות באקדמיה, אלא אף תורמת באופן מעשי לקיומה ולהתפתחותה. תרומה זו לקידום השיתופיות באה לידי ביטוי הן ביזימת במות בהם מעובדים רעיונות ספציפיים על ידי קבוצות רב-מוסדיות, והן בהפיכת רעיונות אלו למעשיים בתרגום של מחשבה ושאיפה לתוכנית מעשית והוצאתה אל הפועל. עצם קיומו של הכנס הזה זו השנה השנייה, ובתקווה שישתקיים מדי שנה בשנה, מהווה צעד חשוב של שיתופיות, בהציעו מסגרת נוחה להחלפת דעות ורעיונות, היכרויות אישיות ומערכתיות, למידה ודיון משותפים, חשיפה למגוון של גישות, אמצעים, יישומים ופעילויות. ללא הכנס הרי היינו ממשיכים לפעול כל אחד במוסדו הוא, או אפילו בחוגו המצומצם בתוך המוסד. כאן יש לנו את ההזדמנות להכיר, להיחשף ולחשוף, לגעת ולהתחבר, ללמוד אחד מהשני. נראה לי שהכנס השנתי הוא אחד העניינים הברוכים יותר, אותם תורמת מיטל. אבל הפעולות לקידום השיתופיות הבין-אוניברסיטאית עולות בהרבה על מה שכנס זה בא לתת. הרי הכנס אינו תולדה ואינו מתאפשר בגלל הרשת דווקא. כנסים בימי עיון הרי היו מימים ימימה. הדבר המיוחד הוא שהאפשרויות לשיתופיות הבין-מוסדית בעזרת האינטרנט, למעשה קיימת מיטל, הינן רבות ומגוונות. אני מאמין שמימושן של אפשרויות אלו יביא לא רק להוכחה לנחיצותה של מיטל מבחינה אקדמית ופרקטית, וגם לא רק ליכולת המופלאה של הלמידה המתוקשבת. אנו צפויים לראות שהאינטרנט גם הקפיצה אותנו מדרגה בהיבטים חדשים ובלתי צפויים, כאלה שאנחנו יכולים רק להשתאות אל מולם ולראות בהם חלום מתגשם. עם זאת, יש להודות כי המערכת המנהלית עדיין לא ערוכה בצורה יעילה לשינויים אלו, וייתכן כי רק על ידי המעשה וההצלחה נביא אותה לכדי השתחררות מנורמות קיימות, סטיגמות וסטגנציה וסיגול ההליכים למהפכה הנהדרת בה אנו נמצאים. אני רוצה למנות כאן כמה מהפעילויות, האפשרויות, התוכניות ויעדים הקונקרטיים של השיתופיות אותה מטפחת מיטל. זו רק רשימה עכשווית, וכמובן שהדברים יתפתחו ויתווספו בעתיד. מאגר משותף לתכנים לימודיים. הכוונה היא ליצירת מאגר לימודי של טקסטים, תמונות, קטעי וידאו, מקוטלג היטב, נוח לחיפוש ולאיתור חומרים רלוונטיים, מתעדכן וגדל באורח שוטף. השימוש במאגר המיטלי יהיה פתוח לכל איש סגל במוסדות החברים במיטם, ומשם הוא יוכל לדלות חומרים לצורך ההוראה שלו כרצונו. כמובן שאנשי סגל יוכלו ואפילו יתבקשו לתרום חומרים איכותיים למאגר זה. הבנייה המודולרית של קורס מתוקשב בעזרת מרכיבים איכותיים, שאותם תרמו למערכת מיטב ומומחים, בשליפה נוחה ומהירה ממאגר זמין ויעיל, תשפר איכות ההוראה ותהפכה לדינמית, אטרקטיבית ועדכנית הרבה יותר מכפי שהיא היום. אתרי עזר משותפים. הכוונה היא לאתרים שיוקמו ויתוחזקו על ידי צוותים בין-מוסדיים, בעידוד ובתמיכה של מיטל, שישמשו למטרות אקדמיות קונקרטיות. לדוגמה, מיטל יזמה את הקמת האתר משאבי מידע ללמידה מתוקשבת, שכבר קיים ופועל ברשת, אשר מביא מידע מקיף ועדכני של משאבים בתחום חדשני זה. בעזרת מענקי הפיתוח של מיטל, שוקדות כרגע מספר קבוצות על הקמת אתרים ייחודיים נוספים שיעמדו לרשות כל המוסדות, כגון פרויקט מקוון של כל הספריות האוניברסיטאיות להדרכת סטודנטים באוריינות מידע, סדנה מקוונת בכתיבת עבודות אקדמיות בפיתוח של האוניברסיטה הפתוחה בשיתוף עם הספריות האוניברסיטאיות, אתר המבוסס על תוכנת המאטנט לעזר בלימודי מתמטיקה, שפותחה על ידי פרופסור רון אהרוני מהטכניון, עוברת כרגע שדרוג, אשר יעמוד לרשות המוסדות חברי מיטל. דוגמה נוספת היא אתר השידור בווידאו הדיגיטלי, בו משודר ברגע זה ממש הכנס, במשך היום כולו, לטובת מתעניינים בנושא שלא יכלו להגיע לכאן. ערוץ התקשורת הזה כבר פועל כמה חודשים בשידורים אינטרנטיים חיים מהמוסדות האקדמית של הרצאות, ימי עיון, כנסים ועוד, כשבהמשך יתווסף גם ארכיון שידורים מסודר לנוחות אלו שמעדיפים צפייה אסינכרונית בשידורים. קורסים משותפים. כולנו מכירים את הקורסים הזהים הנלמדים במוסדות השונים, כמו מבוא לסטטיסטיקה במדעי החברה, משפט עברי או הפילוסופיה של החינוך. חלק מקורסים אלו הינו מתוקשב, או שיכול להיות מתוקשב,
שהפיתוח המרכיבים המתוקשבים ואפילו הוראת פרקים או חלקים מתוכם עשויה להיות משותפת למספר מוסדות. בצורה זו, לא רק שייווצר חיסכון בהשקעה, אלא שההוראה תצא נזכרת בהיות הקורס תוצר של חשיבה ותרומה משותפים למספר מרצים בעלי ניסיון, גישות ורעיונות מגוונים. עוד מעט יוצא כאן הפיתוח המוצלח המשותף של היחידות ללימודי אנגלית במספר מוסדות, בתמיכתה הכספית של מיטל, של קורס בין אוניברסיטאי בנושא שממילא הינו משותף וזהה בכל המוסדות. כבר כיום, בהצלחה רבה, מתקיים קורס אחד משותף למרצים ממוסדות שונים חברי מיטל, קורס בלמידה מבוזרת בהוראת פרופסור עמנואל גרינגר ממכללת שנקר ודוקטור אריאל פרנק מאוניברסיטת בר אילן. יש לקוות שהצלחתו של קורס זה והיתרונות שבעצם הרעיון יביאו לפיתוח קורסים נוספים בעקבותיו. סטודנטים משותפים. במוסדות שלנו מוצאים אל הסטודנטים קורסים ייחודיים המתוקשבים במלואם או כמעט במלואם. כיום יש 9 קורסים כאלו, וניתן למצוא עליהם פרטים באתר מיטל. אין כל מניעה שסטודנט המעוניין בקורס שאינו ניתן במוסד שלו, שהוא ישתתף בו כמו תלמידי המוסד בו מוצא הקורס, שכן הלמידה ברשת אינה מוגבלת בגבולות גיאוגרפיים. הדבר חשוב במיוחד עקב העובדה שלחלק מהקורסים אלו אין תחליף באוניברסיטת האם, והם עשויים להוות מוקד להתמחותו או להתעניינותו של הסטודנט. לדאבוני, המערכת המנהלית עדיין לא ערוכה לשיתופיות מעין זו. ריכזנו במיטל מידע על כל הקורסים, 9 קורסים האלו, בהסכמת המרצים, ואפילו בהתלהבות שלהם עצם הרעיון, והפצנו את המידע במוסדות. התוצאה היא שרק במקרים בודדים ביותר השתתפו סטודנטים שלא מאוניברסיטת האם בקורס. לדוגמה, הקורס ערי עולם של פרופסור ברוך קיפניס ודוקטור יגאל צ'רני מאוניברסיטת חיפה, שבו לומדים גם סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב. בקורס טכנולוגיה מסייעת בריפוי בעיסוק של פרופסור תמר וייס מאוניברסיטת חיפה, השתתפו סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטה העברית. עם זאת, לשאר הקורסים המוצעים לא נרשם אפילו סטודנט חוץ מוסדי אחד. בבדיקה שערכתי, לפחות לגבי קורס מתוקשב במלואו שאני מלמד ברשת, הגעתי למסקנה שמה שהכשיל את היוזמה הוא המגושמות של הפצת המידע לסטודנטים והסרבול של ההרשמה ותשלום שכר הלימוד. אני מקווה שמגבלות אלו יהיו בקרוב לשרידים מהעבר הטרום אינטרנטי כמו הרבה נהלים מוסדיים אחרים. בהקשר זה אני רוצה לציין ניסיון מוצלח ביותר המתקיים באירופה. רשת של 15 אוניברסיטאות ב6 מדינות שונות, אשר בראשה עומד אגב פרופסור דני וייס מהטכניון, מאפשרת תוכנית לימודים בה סטודנט נדרש ללמוד 50% מהקורסים באוניברסיטת האם שלו, ואת השאר הוא יכול לבחור מכל שאר המוסדות הכלולים ברשת. הלמידה נעשית ברשת, שהסטודנט אינו נאלץ לעלוב את מקומו, אך נהנה מלימודים ייחודיים המוצעים במוסדות אחרים, תמורת קרדיט אקדמי מלא ובנהלים פשוטים. מאגר משותף למבחנים ולפריטים. הכנתו של מבחן טוב לסטודנטים הינו מטלה לא קלה ומהווה אחריות כבדה, משום שציון במבחן כידוע מהווה פעמים רבות גורם שיקבע עתידו של סטודנט. מבחן הישגים טוב הכולל פריטים מאבחנים וברורים המייצגים את החומר הנלמד הינו משאת נפשו של כל מרצה. גם כאן השיתופיות ברשת עשויה להוות צעד משמעותי קדימה על ידי יצירת מאגר מבחנים ופריטים המותאם לשימוש גמיש ולשליפה נוחה של כל מרצה במוסד חבר מיטל. פיתוחי עזר, כגון מערכת הקושייה של פרופסור שיזף רפאלי מאוניברסיטת חיפה וצוותו, עשויים להקל על המלאכה בהקמת מערך מבחנים ופריטים שכזה. פיתוחים נוספים שיאפשרו לא רק ציינון מהיר ומדויק בעזרת תוכנת רשת, אלא גם נתונים סטטיסטיים נוספים על המבחן ועל איכות הפריטים, כולל תוכנות לבדיקת טקסטים, עשויים להביא התקדמות משמעותית בתחום הערכה האקדמית. מרכיבים טכנולוגיים משותפים. הטכנולוגיה בנו משתמשים יקרה למדי ומתחדשת בקצב מהיר. המוסדות האקדמיים הסובלים מתקציבים מתקצצים מתקשים לעמוד בקצב הרכישות הנדרש על מנת להדביק את ההתפתחות הטכנולוגית. עם זאת, אין סיבה שמרכיבים מסוימים במערכת לא יהיו בבעלות משותפת, בתחזוקת מיטל, כמו שרתים מסוגים שונים או תוכנות. כבר היום בבעלות מיטל מספר מרכיבים המשרתים את כלל המערכת של המוסדות החברים בה לשביעות רצונם של כולם. מעבדה משותפת לבחינת טכנולוגיות. כבר היום מיטל מפעילה מעבדה מרכזית לבחינה ובדיקה מקרוב של טכנולוגיות שונות שעשויות לשרת את המערכת. מעבדה זו והצוות המפעיל אותה חוסכים זמן ומשאבים לכל המוסדות ומסננת טכנולוגיות לאחר הערכה מקצועית אינטנסיבית. רכישות משותפות. לא רק בחינה ובדיקה, אלא גם רכישה משותפת של טכנולוגיות נדרשות על ידי חלק או כל המוסדות החברים במיטל, היא דבר כדאי
וכלולה במסגרת המטרות של מיטל. מסע ומתן משותף וכוללני מול ספק, לעומת מסעים ומתנים מקומיים וחד פעמיים, עשוי לחסוך כסף רב מחד ולהשיג עדבות ותנאים נוספים מאידך. במצב הכלכלי בארץ בכלל ובמסעדות להשכלה גבוהה בפרט, הגורם הכספי הפך להיות שיקול בעל משקל דומיננטי, ומכאן שלשיתופיות הצרכנית חשיבות רבה ביותר. באופן זה, רכישת תוכנות, שרתים או מערכות אינטרנט אלחוטי על ידי מיטל, למשל, עשויה להיות כדאית בהרבה מאשר על ידי מוסדות בודדים. בהקשר זה, יש להזכיר גם את עניין הסטודנטים. למרות שמחירי המחשבים צנחו בשנים האחרונות, הרי שההוצאה לסטודנט עבור מחשוב עודנה גבוהה, במיוחד אם ניקח בחשבון את מצבם הכלכלי של רבים מהסטודנטים. כשאנו מציעים קורסים מתוקשבים, אסור לנו לשכוח את בעיית הפער הדיגיטלי אשר גורם לאפליה, העלולה לבוא לידי ביטוי בהישגים לימודיים. מסע ומתן שיתופי אל מול ספקים עשויה להביא תנאי רכישה מיוחדים של מחשבים, תוכנות והתחברות לאינטרנט לטובת הסטודנטים במוסדות גם יחד. התמודדות משותפת עם סוגיות משפטיות. הסוגיות המשפטיות הקשורות להוראה המתוקשבת נוגעות לזכויות יוצרים, בעלות על קורסים מתוקשבים ועוד. השאלות והבעיות האלו דומות בכל המוסדות האקדמיים. זה נראה מובן מאליו שהשיתופיות בניתוח משפטי של הסוגיות והצעת פתרונות אופרטיביים של דרכי פעולה מוסדיים ושל חקיקה היא הדרך הנכונה, באותה מחברת את מיטב המוחות ממוסדות שונים ויוצרת צוות מקצועי מעולה. יתר על כן, פעילות משותפת של המוסדות חברי מיטל עשויה להביא לשינוי חקיקה למשל ביתר הצלחה מאשר אילו מוסדות אלה היו פועלים כבודדים. שיתופיות בהכשרה, הדרכה ותמיכה טכנית. נושאים רבים הקשורים להוראה המתוקשבת דורשים הכשרה, עם הכשרה פדגוגית, עם השתלמויות בעת אימוץ או שדרוג טכנולוגיות, עם תמיכה בבעיות טכניות שונות. אין כל סיבה שכל מוסד יתמודד עם עניינים אלו בעצמו, כאילו להמציא את הגלגל מחדש, ויכשיר צוותות להדרכה ולתמיכה. שיתופיות בין מוסדית בחסות מיטל עשויה להביא ליצירת מרכז משותף להכשרה, הדרכה ותמיכה בנושאים רבים הקשורים בהוראה מתוקשבת. מרכז כזה עשוי להפעיל יועצים ותומכים טלפוניים לכלל המערכת, וכן להציע גם שירות תמיכה לסטודנטים הנתקלים בבעיות פרקטיות שונות לרווחת המרצים, עוזרי ההוראה ומרכזי המחשבים המקומיים גם יחד. שיתופיות בהתמודדות עם עניינים מנהליים ותעסוקתיים. כידוע לכולנו, ההוראה המתוקשבת הביאה עימה לא רק קדמה, שגשוג ואפשרויות חינוכיות מהפכניות, אלא גם בעיות וקשיים מסוגים שונים. אנו מתמודדים עם שאלות שלא הכרנו בעבר, מבדיקה של נוכחות סטודנטים בשיעורים מקוונים ועד ליכולות הערכת הישגים וקביעת ציונים, מקביעת נוסחאות למימון ולעזרה בקורסים מתוקשבים ועד לבדיקה וקביעה של תקני הוראה, שעות הוראה ועומס הוראה. אין אלו סוגיות קלות כלל וכלל, ולמדנו שגם מחוץ לארצנו מתחבטים בהם רבות. נראה שסיור מוחות מקיף של נציגי מוסדות שונים, המביאים זוויות ראייה, השקפות, אפשרויות פתרון ומרכיבים שונים אחרים, עשוי לקדם בצורה יעילה יותר את מציאת התשובות מאשר התמודדות מקבילה של מוסדות נפרדים. שיתופיות במחקר. לבסוף, אזכיר את עניין המחקר הנוגע להוראה מתוקשבת. מיטל העניקה השנה 7 מענקי מחקר לחוקרים במוסדות החברים, על מנת לקדם את הבחינה וההבנה של ההוראה המתוקשבת. תוצאות מחקרים אלה והשלכותיהם נוגעים כמובן לכלל המערכת. כולנו עשויים להיות נזכרים מהם אם נשכיל לאמץ את מסקנותיהם במסגרת הלמידה המתוקשבת. היוזמה המשותפת להזמנת הצעות מחקר בנושא בתולי זה ועידוד כספי למחקרים שיש בהם נגיעה לקורסים רבים, גם הם תולדה של השיתופיות. אנו מקווים שבעתיד תוכל מיטל להוות תשתית לעריכת מחקרים מערכתיים שבהם ינותחו נתונים מקורסים ממוצעים במוסדות השונים, ובכך להגדיל את יכולת ההבנה וההכללה שלנו לגבי שאלות מאתגרות. לסיכום, השיתופיות מתאפשרת באינטרנט, והמערכת הבין-מוסדית שהקמנו במיטל משלימות אחת את השנייה בקידום מטרות חשובות למערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. קבוצות העבודה של מיטל, המהוות צוותים שיתופיים בין-מוסדיים, המתמקדים בנושאים ספציפיים, הקדישו כבר זמן ועבודה רבים בחלק מהנושאים שהזכרתי לטובת האקדמיה כולה. נקווה כולנו שהצמצומים הכספיים הדרסטיים שמהם סובלת ההשכלה הגבוהה לא יעצרו את ההתפתחות של מה שאנחנו פועלים לקראתו בלהט ונכונות, ושהשיתופיות שבה אנו מתגאים תבוא אמנם לידי ביטוי בשגשוג הלמידה האקדמית בישראל. ואם נשרוד את הקיצוצים, להתראות בכנס מיטל 2004. תודה רבה.